ספרים, רבותיי, ספרים, תודה שאתם איתנו. אלי מוהר, שנפטר ב-30 בנובמבר שנת 2006, היה איש מוכשר ביותר. הוא היה משורר, עיתונאי, פזמונאי, ואוהד מושבע של הפועל תל אביב. הוא היה בנו של המשורר יחיאל מוהר, בין הפזמונים היותר ידועים שכתב אלי מוהר, העיקר זה הרומנטיקה, נגיעה אחת רכה, כל עוד, שיר נבואי קוסמי עליז ותן לי יד. רשימה חלקית מאוד. עליי, אגב, אהוב במיוחד השיר תן לי יד, בביצוע המשותף של אלי מוהר וביתו שרון. בין הטורים הכי חשובים ומשמעותיים שאלי מוהר חתום עליהם, כאמור טורים שהתפרסמו כמעט עד יום מותו, טור שאלי מוהר כתב עבור העיתון דבר, ולאחר מכן עבר עם הטור הזה למקומון התל אביב יאיר. היו הרבה טורים מעניינים ומרתקים. היה לו לאלי מוהר חוש הומור מיוחד ומעולה, וכמה מהביטויים שהשתמש בהם בטורים שלו נכנסו אל השפה. למשל, הטבלה אינה משקרת, וגם נפרק אותם. למה אני מספרת את כל הפרטים האלה על אלי מוהר? כי ממש עכשיו הופיע ספר חדש, אב קרס, ששמו התחזית נפרק אותם. הספר מופיע לרגל שנת המאה להפועל תל אביב, והוא מכיל יותר מ-300 טורים שכתב אלי מוהר, מתוך כ-1,500 טורים שכתב במהלך השנים במדור שלו בשער. למשל, הוא כותב על מה עושה הקהל בשבת, אחי סדום היינו, נקרא טור אחר, דור דור ותיליו, עוד שבת של כדורגל, הדרבי הגדול, הנה הם באים ועוד. לצד הטורים של אלי מוהר יש בספר גם טורי אורח שכתבו למשל אביעד פאורילס, אייל מגד, אבי מלר, שלומית גיא, שי ניב, מולי סגב, דורון רוזנבלום. ערכו את הספר הזה אושריאל בן אמרם, אביעד צוק, עמית שכטר, אמיר דורון ואמיר יגל. התחזית נפרק אותם. שלום לאמיר יגל מעורכי הספר. שלום, שלום. מתי ואיפה, אמיר, התרחש לראשונה חיבור בינך לבין קבוצת הפועל תל אביב? טוב, אני חושב שהסיפור שלי לא שונה מרוב אוהדי הפועל תל אביב, זה בא מהבית. אפשר לומר שב-30-40 שנה האחרונות, ואולי תמיד החולצה האדומה לא הייתה לגמרי מציאה, ככה שילדים שבוחרים לא מבית מה לעוד, בדרך כלל זה לא הפועל, אז אצלי זה בא מהבית, אבל אני מאוד מאוד שמח על זה. זה גם עובר לדור הבא, אני מבינה שגם בנך בן 5 בעניין הזה. לאט לאט, כן, אני לצערו מכניס אותו לעניינים. למה לצערו? זה לא קל להיות אוהד הפועל, תאמיני לי. הוא יצטרך ללמוד סבלנות ולהכיל גם קשיים, אבל זה מלמד. אני, לשמחתי, הכרתי את אלי מוהר וזכיתי לעבוד איתו כמה שנים לפני מותו. היו בו קסם מיוחד וחוש הומור עדין, כישרון גדול. אתה, אמיר יגל, אתה הכרת אותו? ברמה האישית אני לא הכרתי אותו, אבל הוא היה גיבור נעוריי, אפשר לומר. זאת אומרת, אני גדלתי כשאני מסתכל על אלי כמו מה שהייתי רוצה להיות כשאני אהיה גדול, מין דמות נורא רצינית, אבל נורא לא רצינית, נורא תרבותית, אבל נורא יומיומית, משהו באמת, אני חושב שהוא הטמיע את זה בהרבה מאוד אוהדי הפועל, את האישיות הזאת, שהרבה ממנה, אני מקווה, שאהבתי ממנו. ואתה ודאי יודע, כמו שכולם יודעים, שטורים שמתפרסמים בעיתון, לרוב הם מפסידים את הרלוונטיות שלהם. הם מעניינים, מעוררי סקרנות לזמנם, אבל כעבור כמה שנים אפשר, עם חלק מהם, כמו שנהגו לומר פעם, לעטוף דגים. למרות שכבר לא עוטפים דגים בעיתון, אבל זה הביטוי שהשתרש. זה מביא אותי לשאלה, אמיר, על פי מה החלטתם אילו טורים להכניס לספר, ועל אילו טורים לוותר? אני חושב שאת מאוד מאוד צודקת. כשאנחנו התיישבנו כצוות אורחים לחשוב מה נכנס בתוך כזה מפעל של תיעוד, זה מאוד מאוד לא קל. א', לנו כאנשים שגדלו עם אלי מוהר או לצד אלי מוהר, יש הרבה מעורבות רגשית. אנחנו זוכרים הרבה מהטורים האלה, מי מאיתנו, אנחנו באים מכמה דורות, מי מאיתנו את הטורים של שנות ה-70 וה-80, מי מאיתנו את הטורים של שנות ה-90 וה-2000,
גדלנו איתם, יש לנו אליהם איזושהי תחושה מאוד מאוד אישית. אבל ניסינו בתור אורחים לחשוב על בדיוק מה שאת אומרת. מהו על זמני? מה יוכל להישאר לדור הבא כשהם יקראו והם לא יצטרכו לחשוב מי זה האיש הזה ולמה אני קורא, אלא יש איזה שאר רוח בטור עצמו שהוא על זמני, שהוא נשאר, שהוא עדיין רלוונטי והוא תמיד יהיה רלוונטי. ואני חושב שאחד החוזקות של אלי ככותב, אולי כאדם, כיוצר, הוא העל זמניות הזאת. תחשבי עד כמה זה לא מובן מאליו לכתוב טור שבועי על ספורט שישאר על זמני. והצלחנו להכניס מאות טורים שכאלה לתוך הספר, ואני חייב להודות שבדמה השארנו על רצפת העריכה לא מעט אחרים. ומה הטור שאתה הכי אוהב? אני חושבת שאולי כדאי שתקרא קטע ממנו, הטור של אלי מוהר שהכי מתחבר אליך. תראי, היו המון, אני חייב להודות שיש כמה שאני זוכר בתור נער צעיר ולא אשכח, לדוגמה את נמכרנו, זה טור מאוד מאוד איקוני שלו, שבו הוא מתאר את המחירה של הפועל תל אביב מההסתדרות לגופים פרטיים, או את חשבנו, שבו הוא מדבר שכבר עברנו תקופות, וחשבנו שנעבור עוד, וזה מדהים כמה זה קרוב להיום. אבל תרשי לי להקריא טור, שחשבתי שיהיה מתאים לתוכנית כמו שאנחנו מדברים בה היום, מכיוון שאלי מקדיש את הטור הזה לתוכניות ספרות ברדיו. אז אם אפשר, אני אקרא כמה שורות מהטור. בבקשה, בבקשה. לפני שבועות מספר הייתי בעיתון, אף שמעתי ברדיו, תוכנית חדשה מוקדשת לספרות, כיוונים שמה, בעריכת פרופסור דן מירון ודוקטור מנחם פרי. תשודר בקרוב ברדיו, שמחתי. ואולם כאשר עמדתי לרשום לפני את מועד שידורה, הופתעתי. אף לא יכולתי שלא לגחך מעט. היום והשעה פיסרו על האזנת צי, שעה יוקרתית ביותר, שבת 3:50 אחר הצהריים. ואולם הרי זו השעה בה יושב הציבור במגרשים השונים, ומי שהחליט להישאר בביתו, מכוון כידוע אל רשת ב' אל עמי פזטל, המביא בזמן זה ממש את הדקות האחרונות של משחקי הליגה המרתקים. מדוע? שאלתי את נפשי. מדוע הם נוהגים בשלומיאליות שכזו, וכי ספורט וספרות עומדים בסתירה? הכי אין בקרב חובבי הכדורגל מיודעי שוחרי ספרות רבים ונאמנים? צר היה לי על כיוונים, שכבר מראשית דרכה נדחקה לאופסייד שאין ממנו מוצא. אך מה יכולתי לעשות? ויתרתי עליה בהנחה, ועם בוא השבת שמתי פעמיי למגרש. תודה רבה לך, אמיר יגל. ספר, למרות שאני לא מבינה שום דבר בספורט, וכל המשפחה שלי הם אוהדי מכבי, בכל זאת הטורים של אלי מוהר מרתקים. ערכו את הספר הזה אושריאל בן אמירם, אביעד צוק, עמית שכטר, אמיר דורון, ואתה אמיר יגל. ונאמר עוד שהפרויקט הזה הוא יוזמה של ויקי פועל, האנציקלופדיה המקוונת של הפועל תל אביב. תודה רבה לך, אמיר, שבת שלום. תודה לך, שבת